טוב, ערב טוב. שלום לכל מי שנמצא איתנו כאן, למי שנמצא בפלטפורמות אחרות, ולמי שיראה בעזרת השם את ההקלטה. היום אנחנו מתחילים בעצם מאמר חדש בסדרה של מאמרי חסידות על עסקים, או יחס של חסידות לעסקים. בקצרה נגיד שבסדרה הקודמת למדנו את התורה של הצמח צדק ודרך מצוותיך, ושם ראינו שהעיסוק בעסק הוא לבוש לאור של הקדוש ברוך הוא, ובעצם מה שהוא אמר שם זה שאומנם צריך להיזהר, לא להתעסק עם העסק יותר מדי, יותר מכפי שצריך, מכיוון שאז זה יהיה כמו לגדל שערות מיותרות, זה היה המשל שהשתמש בו, לכן הוא למד את כל נושא העבודה הנכונה לעסק ממצוות תגלחת המצורע, שמגלחים את השערות המיותרות, לעשות, הוא אמר אז ששערות, לגדל שערות זה כמו לעשות עניין ממשהו, ולפעמים זה דבר טוב לעשות עניין ממשהו, ולפעמים זה דבר פחות טוב. אז בנושא של העסק, לעשות יותר מדי עניין מהעסק זה לא טוב. מצד שני, הוא אמר משהו שהוא היה קצת מפתיע אפילו, הוא אמר בעצם שהדרך שלנו להרוויח כסף כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה לייצר לבוש לאור שהשם, לשפע שהשם רוצה לתת, והלבוש צריך להיות כמו לבוש מתאים, לא מתאים לעשות לבוש קטן מדי לשפע גדול, וגם לא מתאים לעשות לבוש גדול מדי לשפע קטן, אלא אני צריך להתאים את הלבוש, את העיסוק, את המודל העסקי שלי, לשפע שאותו אני רוצה לקבל, זה היה בעצם תומצית הדברים של הצמח צדק, יחד עם הזיכרון המהותי, שגם כשאני עושה את הלבוש, זה רק לבוש. ובאמת אני כל הזמן צריך לזכור שהקדוש ברוך הוא זה שנותן לי את הפרנסה, וממנו מגיע כל השפע, לפי איך שנגזר בראש השנה וביום הכיפורים, רק אני עושה את העבודה כדי להוריד את השפע למטה, בהתאם למה שהקדוש ברוך הוא קבע לי. היה עוד קצת, כמובן זה רק תמצית מאוד מסוימת, אבל זה ככה איזה עיקרון. המאמר שאנחנו רוצים ללמוד עכשיו, הוא מאמר של רבי הלל מפריץ', מגדולי חסידי חב"ד, שכתב אותו כביאור על הקדמת הספר דרך חיים של אדמו"ר האמצעי. ניתן טיפה רקע למקום שממנו מגיע בעצם המאמר הזה, החלק הזה מתוך המאמר. בספר דרך חיים נכתב על ידי אדמו"ר האמצעי, אדמו"ר האמצעי הוא אדמו"ר השני של חב"ד, למי שלא מכיר, היה את האדמו"ר הזקן, בעל התניא, הוא האדמו"ר הראשון של חב"ד, הבן שלו הוא אדמו"ר האמצעי, אדמו"ר השני של חב"ד, שהחסידות שלו הייתה מאופיינת ברחבות מאוד גדולה, בביאור מאוד רחב, ובהרבה הרבה שפע של הסברים, והוא כתב גם כל מיני ספרים שהיו מיועדים לאנשים מסוימים, לכאלו שהם בעלי תשובה למשל, או לאחרים, ואחד הספרים שהוא כתב, דרך חיים, כתב אותו במיוחד של בעל תשובה מאוד מאוד מסוים, והספר הזה נחשב ספר מאוד מאוד חריף באופן כללי, הוא ספר שתובע קבלת עול מאוד מאוד חזקה, ספר שמי שלומד אותו בצורה רצינית, בדורות הקודמים לפחות, היה מגיע ממש למרה שחורה ממנו, ממש תופס אותו חזק. אני יכול להגיד שגם בדור הזה אני מכיר כמה אנשים שהספר הזה תפס אותם בקישקס, מה שאומרים, וזה נענע אותם. לספר הזה יש הקדמה, ולהקדמה יש ביאור של רבי הלל, ובתוך הביאור של רבי הלל הוא מגיע לשאלה איך להתייחס על פרנסה. ולמה הוא מגיע לשאלה הזאת מתוך הביאור על דרך חיים? מפני שכמו שאמרנו, דרך חיים הוא ספר שעוסק בתשובה, בחזרה בתשובה, ובתחילת הביאור שלו להקדמה, רבי הלל כותב משהו מאוד מאוד חריף. הוא כותב כך, פה אני אקרא את כמו שהוא מצטט את עצמו בתוך המאמר, הוא כותב כך, והנה מבואר למעלה, דשורש ומקור כל הנפילות, ומצד הנפילה במחשבה, בעומק, בעסק המסע ומתן, שזהו מצד הדעת והרגשת עצמו ביותר, ולכן תיקר נפשו בעיניו, לכן הוא מתחכם בכל עומק חוכמתו, בהצטרכות עולם הזה שלו, להיות ירא מאוד מן ההיפוך, שמא יחסר הצטרכותו. כלומר, מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, לפני כן הוא יריך לבאר שיש הרבה דרגות ביראה, יראת חטא, יראת אלוקים, יראת הוויה, כן, יש יראת התו, יראה אלה, יראת העונש, יש איזה חמש דרגות ביראה שהוא סופר לפני כן, שהן כולן גורמות לאדם או לא לחתור, שזה הבסיס, או בעיקר לעשות טוב, להיות יותר דבוק וטוב, ובתוך הדברים הוא אומר שלמה אדם מתחיל ליפול, מאיפה מגיעה הנפילה, זו שאלה מאוד ככה חזקה, כי בעצם מה שהוא אומר, שזה פלא, הדבר הזה גם מופיע בעוד מאמרים, בעוד מקומות. כשאדם באופן פשוט, כשאדם בא ורוצה לעשות טוב, אז הקדוש ברוך הוא לא מכשיל אותו סתם, אין סיבה שהוא ייקשל סתם. ואם אדם הוא בסך הכל ירחת, אז הוא לא חוטא, אז, אז,
אז הוא לא חותר, אז אין לו שום אחד שנדבק בו. כלומר, אנחנו מורגלים למציאות שבה התרגלנו כבר לחטוא בכל מיני חטאים, ואם התרגלנו לחטוא בחטאים, קשה לנו להתנתק מזה, אבל איך זה התחיל? מתי התרגלנו? כן, כמו שאלה שאפשר לשאול על כל אדם, הילד שהוא גדל, ילד הוא תמים, הוא מתוק, הוא טהור, הוא זך, מתי זה מתלכלך? איפה העסק הזה יוצא מהסדר, ופתאום מתחילים לחטוא? איך זה הולך? והתשובה שניתנת על זה בחב"ד, גם אצל אדמו"ר האמצעי עצמו בכל מיני מקומות, וכאן אצל רבי הלל, זה שהעסק מתחיל לא כשאני עושה עבירה, אלא כשאני מוטרד יותר מדי מהפרנסה. כשהפרנסה תופסת לי את הראש מאוד מאוד חזק, ובעצם מסיטה לי את תשומת הלב, משנה את סדר העדיפויות שלי, ממציאות שסדר העדיפויות שלי הוא בעיקר קדושה ורוחניות, למציאות שסדר העדיפויות שלי הוא בעיקר גשמיות, בעיקר פרנסה. למה? כי אני מודאג. קשה לי, אני לא יודע מאיפה יבוא הכסף בחודש הבא, בחודש הזה, מאיפה יהיה לי את כל מה שאני צריך, את כל מה שמשפחה רוצה, שאשתי רוצה, שאני חושב שנכון לעשות, זה, כן, בדברים הגדולים, לחתן ילדים, לקנות דירות, ובדברים הקטנים, איפה אני יכול לדאוג לקנות לבית את מה שצריך, ולעמוד בתשלומים וכו' וכו'. כל הדאגה הזאת מציפה אותי, ובעצם משנה לי את הפוקוס, משנה לי את המיקוד, משנה את סדר העדיפויות שלי, ושם אני כבר מתחיל להתאפס, לדברים שיכולים להיות כבר חטאים ממש. זה הדלת, השער, שדרכו נכנסים החטאים בתוך החיים שלי. ככה התיאור פה. והסיבה שאני מאוד מאוד דואג, אומר רבי הלל, בגלל שאני מאוד מאוד מודע לעצמי. אני מצד הדעת והרגשת עצמו ביותר, זה הביטוי שהוא משתמש בו, כלומר, אני חושב על עצמי מאוד מאוד חזק. אני מאוד מוטרד מעצמי, מאוד מוטרד מה יהיה איתי ואיך זה יהיה. כלומר, כשאדם הוא עסוק, ואנחנו רואים את זה גם באמת בחיים באופן פשוט, כשאדם הוא עסוק ביצירת דברים חיובים, ולעשות טוב, ולהועיל לאנשים, ולפעול, כמו הרבה אנשי חסד שאפשר לראות, וכמו גם כמו הרבה אנשים שמקימים עסק ועובדים בו בצורה שהיא ככה, רוצים לשרת את הציבור, נתונים באנשים אחרים ולא בעצמם, אז כשאדם הוא מונח בעשייה, הוא לא כל כך דואג, הוא כאילו, הדאגה אין לה מקום, הוא לא תופס את אצלו כל כך הרבה מקום. מתי אדם נהיה מלא בדאגות? כשהוא מאוד מאוד מוטרד מעצמו, כשהוא חושב על עצמו, כשהוא מודע על עצמו, אז הוא מתחיל להיות בלחץ. זה מה שבעצם רבי הלל אומר כאן. והמודעות הזאת לעצמי, איפה היא תופסת אותי? הרבה פעמים בתוך טרדת הפרנסה. כי למה שאני אחשוב על עצמי? מפני שפתאום יש לי איזה בעיה, פתאום אני לא יודע מאיפה יבוא, מאין יבוא עזרי, מאיפה יבוא הכסף. וזה מה שגורם לי מאוד מאוד לחשוב ולהיות בלחץ שיחסר לי משהו. הרבה פעמים הלחץ הזה הוא לא פרופורציונלי לשאלה, ומה יקרה אם יחסר? תלוי מה. יש דברים מאוד בסיסיים שבאמת אם יחסרו, זה מאוד מאוד קשה, אבל הרבה מאוד פעמים אנחנו מודאגים על מה שיחסר עוד הרבה לפני הדברים הבסיסיים, ולמעשה אנחנו גלגלים בזה גלגל שגורם לי, בגלל שאני כל כך מוטרד מהשאלה, מה אם תבוא הפרנסה שלי, אני נהיה הרבה יותר, כאילו אני מונח בתוך זה, ואז אני דואג, וכשאני דואג אני הרבה פחות עושה, אני הרבה פחות יעיל, הרבה פחות יצרני, בעצם אני נכנס לתוך גלגל שלילי, שגם מגלגל אותי לתוך חטאים, וגם באופן טבעי מגלגל אותי לחיים פחות טובים, לחיים פחות יעילים, פחות מוצלחים. אז זה הציור של הגלגל הזה, שאיפה הוא מתחיל? מטרדת הפרנסה המוגזמת, וזה שאני מאוד מודאג מהשאלה מאיפה אני אתפרנס. עכשיו מסביר רבי הלל עוד דבר, הוא מסביר גם את השאלה, מסביר גם את השאלה, למה קורית התופעה הזאת שאדם נהיה פתאום מאוד מאוד מוטרד בפרנסה שלו? גם זה, מה הסיבה? לכאורה שוב, אם בן אדם מתחיל, בוא הולך ועובד ועושה וחי ממה שיש לו, הדברים היו אמורים להיות בסדר. איפה קורית התקלה? אומר רבי הלל ומוסיף עוד דבר. שוב, אני קורא בתוך ספר דרך חיים, פירושי רבי הלל להקדמה דרך חיים, בספר הנדפס במהדורה החדשה שיש היום, זה עמוד 280. והוא אומר כך, וסיבה זאת הוא מצד גלות השכינה, שהוא מיעוט יראת אלוקים ויראת השם, לכן נפלה וירדה להתלבש ביראות תפחיות, המסירים לבב האדם עבודתו וכו'. כלומר, מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, וזה משהו שגם נמצא המקום המרכזי בחב"ד שמדייקים את זה, זה בהערה לתיקון חצות שנמצאת בסידור, ויש בזה איזה כלל כזה שאומר שהגלות השכינה, ובזמן שיש גלות, מה שבעיקר חסר לנו זה את היראת שמיים, את היראה מהשם, היראה הטבעית. מה הכוונה? יש לנו שני רגשות עיקריים בכלל בחיים, וגם כלפי ריבונו של עולם. רגש אחד של אהבה, של אכפתיות, של רצון להתקרב, והרגש השני של יראה, שהוא גם סוג של אכפתיות.
למשל, אם אני מפחד עליך, יש לי ילד, אני רואה שהוא חס ושלום רץ לכביש, אני מפחד. אני מפחד מתוך אכפתיות, אני יראה שיקרה לו משהו. אז היראה, האהבה הוא האכפתיות, הוא הרגש שמייצר את הקירוב, והיראה הוא הרגש שמייצר את ה... אפשר להגיד את הריחוק, אבל זה לאו דווקא ריחוק, כמו שזה כן, הלחץ, האדרנלין, המתח, בעצם זו המילה שחיפשתי, המתח סביב הקשר, מיוצר מהיראה. עכשיו, מה שקרה בגלות השכינה בעיקר, זה הקדוש ברוך הוא הפסיק להיות מפחיד. זה הציור כאן. המרחק ממנו, יכול להיות שאני מתגעגע אליו, יכול להיות שאכפת לי ממנו, יכול להיות, ככה אדמו"ר הזקן כותב, יכול להיות שיפול לאדם רגש ככה משום מקום של אהבת השם, פתאום הוא יתעורר לתפילה, פתאום הוא יתעורר להרגיש את הקדוש ברוך הוא, שמאוד אוהב אותו, מאוד, מאוד שמח בו, מאוד אכפת לו. הרבה פחות קורה שבן אדם יתעורר לו פחד מהקדוש ברוך הוא. הפחד שמתעורר לי פתאום הוא פחד מעניינים גשמיים, ככה זה עובד בגלות. מה שמפחיד אותי, מה שמיירה אותי, זה המציאות הגשמית, המציאות הפיזית, פחות מיירה אותי באופן טבעי הקדוש ברוך הוא. כשאני מפתח בעצמי, אני מתבונן ואני חושב, אני מפתח יראת שמיים, שיש לה כל מיני מדרגות, גם יראת חד, אחר כך יראת אלוקים, אחר כך יראת השם, כל דברים שהסביר רבי אליעזר בחלק הקודם של המאמר, שלא ניכנס אליהם פה כי הם לא קריטיים לנו להבין את מה שאומר על הפרנסה, אבל כשאני מפתח את זה בתוכי, אז נהיה לי אכפת מהקדוש ברוך הוא, אני נהיה ירא שמיים. אבל בטבעי, הפחדים שבן אדם מתעורר מהם בלילה, אני... בוא נגיד, בדרך כלל לא ראינו אנשים מתעוררים בלילה מזיעים, בגלל שהגיהנום מפחיד אותם. בדרך כלל כשהם מזיעים בלילה זה משהו יותר מוחשי. והדבר הזה הוא תופעה של הגלות, גלות השכינה, שהיראה ירדה להתלבש בגשמיות. ולכן כשאני נמצא הרבה פעמים בלחץ, אני נמצא בלחץ על הגשמיות שאני חי בתוכה ולא על הרוחניות שלי. ובזה יובן, נמשיך עוד קצת מה שהוא אומר, גם כן, בזה יובן גם כן עניין שיעבוד שהוא עיקר הגלות. מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, זה הדבר המרכזי שקורה לי בגלות, שאין הכוונה על מיסים וארנוניות. זה שאני משועבד, זה לא שאני צריך לשלם הרבה מיסים, שזה היה גם כן בימי מלכי ישראל, אבל תמיד בכל מדינה מתוקנת יש איזשהו אחוז מההכנסה שלי שאני צריך לשלם אותו למדינה. זה לא, לזה אני לא קורא גלות. רק הכוונה על שכל אחד הוא מלובש בבחינת מלכות דנוגה, שהוא בחינת יראה רעה וחיצונית, פן יחסר לחמו ומשועבד בכל כוחות נפשו ליראה הזאת, ממילא אין מקום פנוי במוחו וליבו וכל האיברים להיות מקום להשראת אלוקות ושכינת זו, וזהו גלות השכינה. כלומר, מה זה השיעבוד המרכזי שקורה לנו? זה שאני, כל אחד מאיתנו לבוש במלכות דנוגה, שהוא קורא לזה הפחד מ... שפן יחסר לחמו, פחד שלא יהיה לי פרנסה, זה כנראה איזשהו פחד קיומי שמלווה כל אחד באיזשהו מקום, והוא משועבד בכל כוחות נפשו לעירה הזאת. כלומר, אדם באופן טבעי, זה מעניין שהוא אומר ככה, לא יודע אם אני הייתי יודע להגיד את זה בלי שרבי אליה כותב את זה, אם אני יודע לזהות את זה אצל כולם. בוודאי שתרדת הפרנסה היא דבר מאוד מאוד מרכזי, אני חושב שכל אחד יסכים איתי שתרדת הפרנסה, אגב, לפחות אצל גברים זה ככה, זה משהו שלא נותן מנוחה, זה משהו שהוא מטריד כל אחד, וכל אחד יושב על כל אחד, אבל הוא פה ככה לוקח את זה מאוד חזק, אומר, זה מה, זה השיעבוד, וזה התפך תוכל לחם, זה השיעבוד, הלחץ, ובעיקר, לא רק המאמץ, לא תרדת הפרנסה במובן של הצורך לעבוד, זה לא עבירה, זה לא מטריד, אבל הפחד על הפרנסה, החשש, התרדה, להיות תרוד מזה, שאין לי יישוב הדעת, זה מה שתופס אותי, וזה לא מאפשר לי, אין לי מקום פנוי במוח ובלב ובאיברים, להשראת אלוקות ושכינה, ואני תפוס עם הפרנסה. וזה ימצא שמקור כל הגלות הוא העומק בעסק הפרנסה. כלומר, עיקר הגלות זה מה שאני מעמיק בעסק הפרנסה, עוסק בו מעל ומעבר. ולכן צריך לבאר עניין כללי זה בסדר הנהגת איש ירא השם, שאינו רוצה לשחט נפשו, האיך יתנהג בעסק הפרנסה. זאת הייתה כל זה הקדמה, כדי להסביר שבגלל שהפרנסה היא משהו שכל כך מטריד את כל אחד ואחד מאיתנו, ולא סתם שזה מטריד, אלא זה מה שמונע וחוסם אותנו ולקבל, השראת אלוקות, להיות פתוחים לעניינים רוחניים, במילים יותר פשוטות אני אגיד, הלחץ על הפרנסה משבש את סדר העדיפויות שלי, שבמקום שאני אקום בבוקר, נשאל את עצמי איך אני עובד את השם יתברך, אני קם בבוקר ואני אומר לעצמי איך אני מביא אוכל הביתה. וגם אם יש לי אוכל הביתה, הפחד הזה תורד אותי, לא נותן לי להירגע, אולי מחר לא יהיה לי, אולי מחרתיים, אולי זה לא מספיק, אולי אני צריך עוד משהו, אני מאוד בלחץ בדבר הזה, וזה משבש לי את סדר העדיפויות, ולכן אני צריך לדעת איך להתנהג עם הפרנסה.
כי אני מצד שני לא יכול לבוא ולהגיד, לא מתפרנס, אשליך על השם יעבך והוא יחלקה לך, כן? שזה פסוק שהוא עוד יזכיר אותו כאן בהמשך, שהקדוש ברוך הוא יחלקה לנו, הוא גם נותן לנו את הכלים להתפרנס, ולא רק את השפע, אבל אני לא יכול להגיד אשליך על השם במובן, שלפעמים שאים אותו קצת בברסלב, של אני לא מתפרנס, אני לא מתעסק עם פרנסה, אלא אני, מה שהקדוש ברוך הוא ייתן וזהו, זה לא דבר בריא, אלא הקדוש ברוך הוא לא טוב וברא לשבת יצרה ליישוב העולם, רוצה שנתעסק עם פרנסה, רוצה שנעבוד באמת, ולכן, אם הקדוש ברוך רוצה שאני אעבוד, והוא רוצה להלביש בדרך הטבע, כמו שראינו אצל הצמח צדק, את השפע שלי, אז, נו, אז אני אמור להיות מודאג, לא, אני אמור לדאוג שזה יקרה בדרך הטבע, ואם זה לא קורה, אני בוודאי מודאג, איזה שאלה זאת? אז איך אני יכול להתנהל? אם אני, כי אם אני אמור להיות מודאג, אבל הדאגה היא שורש כל הרע, זאת אומרת שאני באמת תקוע במלכודת, ישר מתגלץ פנימה, בתוך כל הרע, כמו שאמרנו קודם, כי אני צריך להיות ערוץ בפרנסה, כי זה תפקידי לפרנס ולהביא את, את האוכל משם, ואני ממילא נפל. אומר בילה, טוב, צריך להסביר איך עובדים, אז איך הדרך הנכונה לעבוד. וככה הוא מתחיל. ויש להקדים שורש עניין הפרנסה המבואר במקום אחר, על פסוק אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. אומר בילה, מאיפה מגיעה הפרנסה, העושר והכבוד, שניהם תפיסת נוכחות במרחב הגשמי בעולם, הם מגיעים משמאלה של התורה. יש בימינה ויש בשמאלה, אורך ימים מגיע בימינה, ואושר וכבוד מגיעים בשמאלה. ולכאורה, ואת שורש עניין הפרנסה אנחנו רוצים לבאר, כדי שנדע להתייחס אליו נכון. ולכאורה אינו מובן עיקר עניין ההפרש בין אושר לכבוד. למה צריך גם אושר וגם כבוד? בימין, שימו לב, יש רק דבר אחד, אורך ימים. בשמאל יש שניים. למה? מה ההבדל בעצם ביניהם? ולכאורה שתיים אלו עניין אחד הוא, ובאושר יש כבוד גדולה. ממילא למה חלקו הכתוב לשתיים? האמת היא שאני לא יודע אם אני הייתי אומר שכבוד ואושר זה בדיוק אותו דבר, אבל בעצם הוא רוצה להגיד שמה זה השיר. השיר זה אחד שיש לו משקל כבד, שהוא, יש לו יכולות פעולה, שיכול לפעול בתוך המציאות, שיש לו כסף, שיש לו מקום, שיש לו מעמד. זה נקרא השיר. וכבוד לכאורה, הכבוד, לפחות הכבוד הגשמי, הכבוד של השמאל, יכול להיות שאם הכבוד היה בימין, היינו מפרשים כבוד אחרת, כבוד אלוקים, אבל כשהוא נמצא בשמאל, יחד עם אושר, זה לכאורה אותו, אותה משפחה נקרא לזה, אנשים שרוצים מעמד בעולם, זה מקבלים מהשמאל. אך הנה אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, מה יעשה אדם ויתעשר, ירבה בסחורה, אמרו לו הרבה עשו כן ולא אילו, הוא מצטט פה בקצרה, משהו שאולי נקרא אותו בפנים, את הגמרא במסכת נידה, דף עין, במקרה הזה זה כבר עמוד ב', מה שיש בגמרא שם, זה סיפור על 12 דברים, ששאלו אנשי אלכסנדריה, את רבי יהושע בן חיננה, או כנראה זה רבי יהושע בן חנניה, גם לפי חלק מהגרסאות, בכל מיני תחומים של, של מציאות, דברי חוכמה, דברי בורות, דברי דרך ארץ, אז הדברי דרך ארץ, הם שואלים אותה שלושה דברים, מה יעשה אדם ויחכם, מה יעשה אדם ויתעשר, ומה יעשה אדם ויהיו לו בנים זכרים. ויש מבנה אחיד, מבנה שחוזר על עצמו לשלושת הדברים האלה. מה יעשה אדם, שלושה דברי דרך ארץ, נקרא רגע בקצרה את הגמרא. מה יעשה אדם ויחכם, שאלים אנשי אלכסנדריה את רבי יהושע, אמר להן, ירבה בישיבה וימעט בסחורה. אמרו, הרבה עשו כן ולא אילם, אלא יבקשו רחמים ממי שהחוכמה שלו, שנאמר, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. ואז מביאים עוד איזה ברייתם רבי חייה. חזרה, מה יעשה אדם ויתעשר? אמר להן, ירבה בסחורה ויישא וייתן באמונה. כלומר, כשהוא שאל אותו על איך להיות חכם, אמר להם, תלמדו הרבה ותעשו מעט סחורה, ואחר כך הם אומרים, זה לא יועיל, אז תבקשו רחמים ממי שהחוכמה שלו. עכשיו אומר, מה יעשה אדם ויתעשר? ירבה בסחורה ויישא וייתן באמונה. כלומר, ההפך, תרבה בסחורה, אבל גם תקפיד על לשאת ולתת באמונה. אמרו לו, הרבה עשו כן ולא הועילו. לא לכל אחד מועיל להרבות בסחורה, וגם אנשים, אנשי אמונה, גם לא תמיד מצליחים. אלא יבקש רחמים ממי שהאושר שלו, שנאמר, לי הכסף ולי הזהב. מהי כמשמלן? דה ולא ה, לא סגי. ואחר כך זה חוזר גם על מה יעשה אדם ויהיו לו בנים זכרים, אותו מבנה של שואלים, הוא אומר להם, עצה, אומרים לו, זה לא הרבה נשוי וזה לא עזר, וכו'. כלומר, יש כאן איזה מהלך שהוא בכוונה נשאר איתו, וכמו שהגמרא אומרת, עד בלוע לא סגי. אז בעצם רבי יהושע בן חנניה אומר שבשביל להתעשר, צריך לעשות
בסוף זה יוצא שלושה דברים, להרבות בסחורה, לשאת ולתת באמונה, ולבקש רחמים ממי שהרושר שלו. ככה כתוב שם. שואל רבי הלל, ואם כן, למה אמר להם רבי יהושע מתחילה, ירבה בסחורה וכו'. כלומר, אם אתה באמת אומרים לך שהרבה עשו כן ולא עלה בידם, וזה נכון, אז איזה מין עצה זאת? זאת לא באמת עצה. העצה צריכה להיות באמת בעיקר יבקש רחמים. למה דווקא להרבות בסחורה? ועוד, איך אמרו עצה שהיא לכאורה היפוך מדרכי השם? שאם ירבה בסחורה יתאשר ואם לא, לא יתאשר, שזה קרוב להאומר, כוחי ועוצם ידי חס ושלום. ובאמת מקרא מלא הוא, יגיע כפיך כי תאכל, כפיך בלבד, ולא בריבוי חוכמות ותחבולות, שלא יועילו כלל. כלומר, אתה אומר, ירבה בסחורה, זה נשמע שהכוונה, תתעסק הרבה עם הסחורה, תשקיע את הראש בתוך סחורה, תעבוד על זה הרבה, תעשה דברים גדולים, ולכאורה זה בדיוק הפוך. המחשבה שלנו היא תמיד, שהקדוש ברוך הוא קובע כמה אתה תקבל, ולא כוחי ועוצם ידי, מילא מה יועיל שאני מרבה בסחורה? נראית עצה, לא רק שהיא לא תמיד עובדת, היא עצה חס ושלום נגד עבודת השם, איך רבי ישוע יכול להגיד להם כזאת עצה? אך באמת, מתרץ רבי הלל, אין כוונתו להרבות בריבוי חוכמות ותחבולות, רק הכוונה להרבות בעסק בלבד, ביגיע כפיו בלבד, ולא בהתחכמות בעומק כלל, רק מחמת דכתיב וברכך וכל אשר תעשה דווקא, שריבוי העסק, שהוא בחינת ריבוי הכלים, גורם המשכות, ריבוי האורות. לכן, העצה הנכונה על פי דרכי הטבע להרוויח מסך מועט, סך מרובה, כפי הצורך להוצאות שלו, והיינו מסך 100 להרוויח עד 1,000 ויותר, לכן צריך להרבות בסחורה כמה פעמים בשנה בריבוי עסקים, וגם כל עסק מפני עצמו יגדילו, דהיינו שיסחור בכל פעם סחורה מרובה, והיינו שיקח בהקפה הרבה מקפי מאותיו, בכפלי כפליים וכו'. והבית, בהתחכמות עצם המסחור, לקנות בזול ולמכור ביוקר בית הצריך, אך לא ירבה בהתחכמות בעומק בעניין זה, רק יאמין שמהשם בא לו כל הברכה והשפעה, והוא עושה הכלים לזה בלבד. וזהו כוונתו בעניין ירבה בסחורה, שהוא לעשות ריבוי כלים לברכת השם, בכדי שיהיה במה לחול רוב הברכה והשפעה וכו'. כלומר, מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, איך אני מבין את ירבה בסחורה? אני מבין שהקדוש ברוך הוא רוצה להשפיע לי שפע. ואני רוצה לעשות כלים לשפע הזה. ולכן, איך אני אעשה כלי? אז הוא אומר, בוא נניח שיש לי בן אדם, שיש לו הרבה צרכים, אני רוצה להרוויח למשפחה שלי, כמו שאומר, אני צריך 1,000, אבל יש לי רק 100. איך אפשר לעשות מ-100 1,000? הוא אומר, רבי הלל, יש, ברוך השם, דרכים, אפשר לקחת הון עצמי קטן, ללוות יותר, להשקיע בעסק יותר מכפי שיש לי, וגם לגלגל מה שנקרא מחזור מלאי, בלשון מקצועית, לגלגל את מה שאני קונה יותר פעמים, ולקנות ולמכור ולקנות ולמכור כמה פעמים על אותו כסף. כלומר, נתן דוגמה, אם אני לוויתי 1,000 שקל, ואני צריך להחזיר אותם עוד 6 חודשים, אז השאלה כמה פעמים הצלחתי לעשות את הסיבוב. קניתי סחורה ב-1,000 שקל, מכרתי אותה, נניח ב-2,000. אז שוב קניתי ב-2,000 ומכרתי אותה, ושוב ושוב ושוב, אז אני, כמה פעמים אני יכול לעשות את הסיבוב, עד שאני צריך למשוך חזרה את הקרן ולהחזיר אותה, שלפי כמות הפעמים עשיתי יותר כסף על אותה קרן. זה מה שהוא בעצם אומר. זה הדרך של להרבות בסחורה, לקחת בהקפה הרבה מקפים מאותיו, ולעשות את הסיבוב, וגם לקנות בזול, למכור ביוקר, כלומר, כן, לשים את הראש, לעבוד עם חוכמה, לעבוד עם היגיון, אבל לא לעשות התחכמות בעומק בעניין זה, כלומר, לא לנסות לעשות פלפולים ופלפולי פלפולים. בכלל צריך לדעת שעסקים זה עניין של שכל ישר, ובסופו של דבר, ככל שאני מנסה ליישר את הראש כשאני עובד, אז בסוף אני עובד ישר, עובד נכון, כשאני מנסה לעשות הרבה התחכמויות, ולהגיע מפה ולהגיע משם, לא תמיד אני באמת גם מצליח כל כך. אבל בעיקר שאני רוצה לשמור על שפיות, אז אני עובד נורמלי, זה מה שהוא בעצם אומר, יגיע כפיך, ויגיע כפיך זה כולל גם להכניס את הראש בנדרש, לקנות בזול, למכור ביוקר, ובעת הצריך, כלומר, לדעת מתי לקנות, לדעת מתי למכור, לדעת בכמה אפשר לעשות את זה, זה כן חשוב לדעת, חשוב להבין עסקים, חשוב לעשות את זה בצורה נכונה, אבל לא נכניס את הראש יותר מדי, לזכור, להשאיר את הראש מעל המים, כן, כמו שהמשל של אדמור זקן, מים רבים הם תרדות הפרמסה, המשל הידוע שלו, ממאמר על פרשת נוח, אז להכניס, להשאיר את הראש מעל המים, זה שהראש לא יהיה תרוד באותם תרדות הפרנסה. וזה שאני מרבה בכלים, זה בעצם הרבה הרבה כלים לשפע שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת, וכך גם להתייחס לזה, הקדוש ברוך הוא, אני אעשה לך עוד כלי, אעשה לך עוד כלי, אעשה לך עוד כלי, וזה הברכה שלך, לפי זה זה הולך. ועל זה, אני ממשיך לקרוא בתוך המאמר של רבי הלל, ועל זה שאלו אנשי אלכסנדריה,
שהרבה עשו כן ולא הילו. וזו שאלה שאני חושב שכל אחד ששומע אותי פה מגלגל המלצה חמה לקחת הלוואות פי 10 מהון העצמי שלך, מושב את עצמו, בן אדם נורמלי, הרבה עשו כן ולא הילו, לא רק שלא הילו, השאירו אחריהם חובות וחובי חובות, כי לא בכל פעם תצליח, כי על ידי ריבוי עסקים עד רבה יוכל להפסיד הרבה, ועל ידי ריבוי הקפה יוכל להיות בעל חוב גדול ונושים הרבה. כלומר, מה קורה בעצם? כשאני לוקח הלוואות, אז אני לוקח סיכונים מאוד מאוד גדולים, ולצערנו, רואים את זה, אני, הרבה עוגמת הנפש, ישבתי בשבוע שעבר עם קבוצה של אנשים ששמו את כספם באיזשהו עסק, והעסק נפל מסיבה כזו או אחרת, לאו דווקא באשמת בעל עסק, סיבות חיצוניות. ראיתי אנשים שהפסידו מאות אלפי שקלים למשפחות סטנדרטיות, לא לאנשים עשירים, וכואב הלב, הדברים האלה קורים, ואותו כואב הלב גם שבעל הבית, שבעל העסק ההוא, יושב ומסתכל להם בעיניים, הוא יושב איתם לשולחן ורוצה לעשות כל מה שהוא יכול, אבל הוא לא יכול. אז הציור הזה של תרבה בסחורה, הכוונה תיקח הרבה בהקפה, כמו שרבי אל בעצמו מציין, הוא ציור מאוד מסוכן, וזה גם מה שאומרים אנשי אלכסנדריה לרבי יהושע. כשאתה נותן לי כזאת עצה להרבות בסחורה, גם אם אתה אומר לי לשאת ולתת באמונה, אמונה בסדר, אבל בסוף אתה אומר לי לקחת סיכונים מאוד מאוד גדולים, וכשלוקחים סיכונים, הרבה פעמים גם מפסידים. איך מתמודדים עם הדבר הזה? ואומר רבי אלן, והטעם לזה, למה העצה של רבי יהושע, שהיא עצה טובה, למה היא לא תמיד עובדת? כי בוודאי, אם היה חזק באמונתו, ולא היה שוכח בכל עת שעושה, איזה עסק, שהוא רק העוסק בלבד, וגם בעסק שהוא עוסק הוא רק בכוח השם המלובש בו, המחיה אותו כנל, אבל השם הוא המזמין ושולח לו העסק זה, וגם שולח לו ברכה והצלחה בעסק. ואם באופן זה היה העסק שלו, בוודאי היה מרוויח בתמידות, ולא היה מפסיד כלום מעולם, והיה מרוויח תוספת מרובה על העיקר, בין ארוך כלל, כי כן הושג בטבע השתלשלות, שריבוי כלים יגרמו המשכות אור בריבוי ותוספת על העיקר.